מחצית ראשונה לא גדולה, ראינו את ארסנל בשליטה, אבל לא הצליחה לייצר מספיק מצבים. ראינו את לריו מתחילת המשחק עם יכולת טובה, כאשר ארסנל משחקת את המשחק הרגיל שלה, הנעת כדור הרגילה, צירוף שחקנים מהקו האחורי ומהקישור קדימה, אבל חוסר דיוק. אנחנו רואים את גלאס מספר 10 שהוא בעצם בלם, יוצא הרבה פעמים קדימה. ראינו קודם לכן את אחת הפעמים האלה כאשר הוא לא מנצל את ההזדמנות. מהצד השני פביאנסקי בשער עשה עבודה טובה, ואז נפרץ השכל במחצית השנייה, נסרי עם הקרן הזו ובן פרסי מעלה את ארסנל ל-1-0. נסרי בסך הכל עם משחק מצוין, כמו גם הקרן הזו, הכדור מוגבה בדיוק לאן שצריך, ון פרסי חופשי לחלוטין, מעלה אותם ליתרון. כאן מגיע הסיבוב הנהדר של ההולנדי שמהקו הוציא כדור רוחב חזק, בנטנר אמנם חוגג, אבל ככל הנראה השער הזה הוא עצמי. הנה הסיבוב של ון פרסי, מסך כדור עם רגל ימין, שער עצמי ככל הנראה של גריי. בנטנר היה שם בסביבה פלימות לא ביקרו על המשחק, עשו כאן את ה-2-1 על ידי דוגיוט שמסיים כאן התקפה מצוינת עם הכנסת כדור טובה מאוד של גריי, דווקא האיש שכבש את השער עצמי, החזיר במשהו, הכניס כדור מצוין, החזיר במשהו, אבל נסרי, זה היה המשחק של נסרי, כדור עובד מכנסה מצוין לוון פרסי, השילוב הזה נסרי וון פרסי הביא לשני שערים. ון פרסי, חוץ משני השערים שכבש, גם בישל את השער השלישי של ארסנל. נסרי היה צריך לעלות כאן על הלוח הכובשים, אבל לא הצליח לעשות את זה. בכל מקרה,